שלום לכולם ממרילנד, זה גילה אפרתי. הפעם אני רוצה לדבר על השלג ובהקשר של העברית. אז אני רוצה רק להגיד שבעברית יש לנו שלג וקרח, ומה שיורד מהשמיים זה גם גשם וברד. אבל באנגלית יש עוד מספר מילים, אולי אפילו הרבה שאני לא יודעת. הנה לדוגמה, מה שירד לנו אתמול בערב, התיישב לי בנחת כזאת גדולה על המכונית, זה בעצם לא ממש שלג, זה קרח. אני נוגעת עם היד וזה בכלל לא יורד, זה ממש קשה. ורק מתחת יש את השלג הרך שהיה אתמול. כמו כן, אתם רואים על העצים שהשלג התיישב טוב, כי זה היה שלג מסוג אחר לגמרי. אז כנראה שבעברית אין לנו את המילים האלה, כי אין אותם בישראל. אז המציאות כנראה קובעת גם את התודעה וגם את השפה, ולכן אין את המילים האלה. ופה יש מגוון של מילים. אומרים שלאסקימוסים יש 11 מילים או 15 מילים לקרח ולשלג. אני מאמינה שזה נכון. והנה השביל שלי. אחרי שירדו אתמול 10 סנטימטרים נוספים, אני יוצאת לעבודה מיד ומנצלת כל רגע שמש שיש, כי זה ממיס את הכל. שבת שלום לכולם ולהתראות בהמשך.